מה שקרה במקרה של שיראל זה שברגע שאימא שלי ראתה אותה לוקחת את המנת יתר של כדורי הליתיום, היא מיד פינתה אותה לבית חולים מאיר, עשו לה שטיפת קיבה, השפזו אותה ליומיים ושחררו אותה. או שמבחינה קלינית הכל בסדר, שחררו אותה. מה עם בריאות הנפש? לא היה מעורב שום גורם של בריאות הנפש. מאותו רגע אף אחד לא הסתכל עליה, אף אחד לא דיבר איתה, אף אחד לא שאל על שיראל. היא מה שנקרא מבחינת המערכת נעלמה מהרדאר, לא רווחה. דיווחתם להם? ההורים שלי ניסו לפנות אליהם, אמרו להם תקשיבו, אף אחד לא מתייחס, אף אחד לא קיבלו שום מענה. כלום. שיראל הוזנחה. כולנו יודעים על הרבה מאוד אנשים שנפלו ב7 לאוקטובר, ויש גם הרבה מאוד אנשים שניצלו בזכות גיבורים כאלה ואחרים שהצילו אותם, ובזכות תושייה ובני משפחה שעזרו להם. אבל הרבה מאוד מהאנשים ששרדו, בסופו של דבר נתקלו בכל מיני קשיים של PTSD, של פוסט-טראומה, קשיים אחרים, ובכלל חוסר יכולת להמשיך את החיים כהרגלם, בבריאות נפשית ובתפקוד, תפקוד מלא. אנחנו פה היום מנסים לספר את סיפורה של שיראל, שלאחר ששרדה את הנובה, לא הצליחה בעצם לחזור לחיים, לחזור למסלול, ויש כאן את אחיה השכול, את אייל גולן, שיספר את הסיפור שלו. שלום. שלום רב. טוב, אז אתה חבר בצוות חופשייה שהקמתם על בני משפחות של שורדי הנובה. אתם מנסים גם לספר את הסיפור של השורדים, וגם לעזור להם באמת להמשיך את החיים בתפקוד כמה שיותר מלא. צוות חופשייה הוקם במהלך השאיבה על אחותי. אני ועוד שתי אמהות לשורדים בעצם קמנו ואמרנו, אחרי האירוע הטראומטי הזה, חייבת לקום כל זעקה, חייבים לשנות פאזה, והתחלנו בעצם בפעילות ציבורית למען הכרה ומימוש זכויות של השורדים ובני המשפחות שלהם. כי אם המדינה לא עוזרת לשורדים, הנטל נופל על בני המשפחות, ואף אחד לא מתייחס, אף אחד לא מסתכל. מהשיחה מקדימה ומהסיפור שעכשיו תספר, ניכר שכן המדינה עושה מאמצים כאלה ואחרים, יכול להיות שזה לא מספיק, בשביל לעזור לשורדים. שוב, נגיד אני, סתם, לא הייתי בנובה, לא כלום, אני עכשיו ארגיש איזו מצוקה מבחינה נפשית, אני יכול ללכת להתאשפז ממש עכשיו, ללכת למיון נפשי, סתם גם חשוב שהמאזינים ידעו את זה, בלי קשר לנובה, עם קשר לנובה, כל בן אדם שמרגיש איזושהי מצוקה נפשית, אל תתמודדו את הלבד. כאילו, לכו, אפשר ללכת לאשפוז, אפשר להיות שם כמה ימים, לקבל טיפול תרופתי אם צריך, לקבל יחס מקצועי, אין ממש תורים לפסיכיאטרים בארץ, זה דבר שהוא כמעט בלתי אפשרי להשיג, זה לוקח חודשיים, 3, 4, ואם אתה עם מצב נפשי קשה, אז לכו למיון. וזה כן קיים. זה כן קיים, וזה באמת חובה לומר, אם אתם מרגישים מצוקה נפשית כלשהי, אל תשאירו את זה בבטן, תשתפו, תספרו. גם לא עזרה מקצועית, גם לשבת ולדבר עם בני משפחה וחברים, עצם הפריקה היא גם חלק גדול מהריפוי. וכאשר קרה המקרה של אחותי, בעצם פנינו למספר גורמים בממשלה ובכנסת, ובזכות מספר צעדים שביצענו, מספר פסיכולוגים בשירות הציבורי עלה, השכר שלהם עלה, ואנחנו כן מתחילים לראות איזשהו שיפט מחשבתי, שהמדינה הולכת לכיוון ההוא, והיא הולכת לכיוון טוב. יש עוד המון מה לעשות, יש המון צעדים מה לעשות, אבל היא הולכת לכיוון הנכון. אז בואו ננסה באמת לספר את הסיפור של שיראל, מתוכה אולי להפיק קצת לקחים, קצת שאנשים יכירו גם איך המערכות האלה עובדות, מי כן יכול לעזור. בסוף שיראל כן קיבלה איזשהו מענה מהרשות המקומית, מבית חולים לחולי נפש, היו גם תקלות נוראיות בדרך. בית חולים לבריאות הנפש. לא בית חולים לחולי נפש, בית חולים לבריאות הנפש. מבית חולים לבריאות נפש, מכל מיני מוסדות, מכל מיני אנשים יקרים שניסו לעזור לה. בסוף יש את התקלות האלה, אני חושב, תמיד יהיו איזשהו אחוז של תקלות, ואני חושב שבני משפחה אכפתיים כמוך וכמו אמא שלך ובכלל, יכולים לעזור לצמצם את התקלות, וגם לדעת איפה הממשקים הבעייתיים, שיש ממשק בין
עובד סוציאלי כזה, לשירות המילואים שלו, לעובד סוציאלי אחר, לבין החתמה על תפסים כל מיני, וצריך פשוט להכיר את זה. שיראל הייתה בנובה, יחד עם החבר של עדי, וב-7 באוקטובר, ב-6:29, כשאנחנו קמנו להזעקות, אז היא שלחה הודעה בקבוצת וואטסאפ המשפחתית, מה איתכם, כולם בסדר? ואני חשבתי שהיא נמצאת במושב עם ההורים שלי, אמרתי לה, כן. איזה מושב? מושב פורת. איפה זה? באזור השרון. אוקיי. זאת אומרת, מקום שהוא בטוח לחלוטין. בטוח לחלוטין, כמעט ולא היו שם אזעקות במהלך כל המלחמה. סוג של גן עדן. ואני מתגורר בחולון, היו אצלנו אזעקות, ואני הגבתי לראשון, הכל בסדר אצלנו, לא הגיע אליכם, בדקתי עם ליאור אחי, הוא גם בסדר, תמשיכו הלאה, ואז היא שולחת לי הודעה, אני נמצאת במסיבה ברעים, הכל עובר מעלינו, סגרו את המסיבה. מיד נדרכתי. רגע, השעה? השעה 6:45. אוקיי. 6:50. טוב, סיפרת לי אחר כך, הייתה לי טעות בעצמי, הייתי בטוח שכזה 6:35 כבר הם שם, המחבלים. לא, המחבלים הגיעו למתחם המסיבה ב-7:05 בערך פלוס מינוס. היריות הראשונות שהיו במתחם המסיבה היו בסביבות השעה 7 בבוקר. ומדובר בעצם בפלוגת נוח'בה שהייתה אמורה להסתער על יעד אחר, על עיר אחרת, והם לא ידעו על קיומה, לפחות פלוגת הנוח'בה לא ידעה על קיומה, והם פשוט נתקלו במסיבה, והמסיבה בעצם מנעה מהם להתקדם הלאה, לבצע טבח יותר גדול, יותר משמעותי, מה גם שמבחינת הסד"כ של הכוחות שהיו שם, היו שם גרוסו מודו 55 אנשי אבטחה פלוס שוטרים, שמתוכם רק השוטרים היו חמושים. ונשק ארוך בכלל? נשק ארוך בכלל לא היה על מה לדבר, היו רק נשקים קצרים, אקדחים. כל הווייב של המסיבה לא היה וייב של מסיבה באזור עימות, אלא וייב של מקום, של אירוע, כמו מגרש כדורגל, משחק כדורגל, שאתה צריך להגיע, להבטח מספר שעות ואתה חוזר הביתה, הכל בסדר. בשעה 7:30 בבוקר התחיל כל הבלגן שם, ושיראל עלתה על רכב של אחד מהחבר'ה שם, והיא קלטה שהייתה לה הרגשה, הייתה לה אינטואיציה מאוד מאוד חזקה, שהרכב שלא כדאי. לא כדאי. ירדה ממנו, אחרי 400 מטר היא שמעה פיצוץ, הסתובבה אחורה, ראתה פטריית עשן, הבינה שהרכב הותקל בעצם על ידי אותו כוח, והיא זיהתה מישהי נחטפת משם. בדיעבד, לאחר חקירה שאני עשיתי והצלבות של סיפורים וכולי, התברר לי שזה היה רכב של בן שמעוני, ומי שנחטפה משם הייתה רומי לשם גונן. ושיראל ועדי רצו לכיוון עבדי, אני ואשתי ואחי הדרכנו אותם לאן ללכת, מה לעשות וכולי, מהסיבה הפשוטה, הגזרה של רעים זה היה הגזרה שלי במילואים, ואני מכיר את הגזרה כמו כף יד, ואני פשוט התחלתי להדריך אותה, עקבתי גם אחרי הטלגרם של חמאס, וזיהיתי שהם כבר בבארי, והם כבר הגיעו לרעים, אז ככה שצפון ודרום ומערב אין מה לדבר, נו לכיוון מזרח, נו על עבדי, ועדכנו. לאחר מספר רגעים הם נתקלו בשוטר עם שהוא מצא ניסן ג'וק שחורה. אתה רוצה להגיד את השם שלו? רס"ר רמו סלמן אלוזייל, מבחינתי גיבור ישראל, וזה אדם שהוא צריך לקבל באמת כאילו
הערכה הרבה יותר גדולה ממה שהוא מקבל עד היום. וכן, הוא אחי. כשעשינו את המפגש, לאחר חודש, אמא שלי אמרה שעד השביעי היו לה 5 אחים, היו לה 5 ילדים, ומהשביעי יש לה 6 ילדים. ורמו בעצם בשעה 9:30 כבר שם את שיראל ועדי בכפר מימון, בחממות של כפר מימון, וניתק מגע, המשיך לחלץ עוד ועוד אנשים, ובמוצאי שבת, שיראל חברה בעצם להורים שלי באזור תל אביב, לאחר שהיא תפסה טרמפ עם אחד מתושבי היישוב של כפר המימון, שנסע ושם אותם בתל אביב, וההורים שלי הגיעו מהמושב לתל אביב ואספו אותה חזרה, והאירוע של השביעי נגמר מבחינת המשפחה שלי. בגלל שאני עם פוסט טראומה, משומר חומות, איבדתי הכרה במהלך האזעקות, אז אני יודע איך ואיך גם זה נראה. ואני א' יודע איך זה נראה, ב' אני גם יודע איך לפנות לאנשים שחוו טראומה. והכל הודות לשיטת טיפול שאני מטופל בה, שהיא EMDR, שאני באמת ממליץ. כן, אמרת לי את זה גם מקודם. מה זה השיטה הזאת ככה איך ייתכן שהצבא שהכריע 5 מלחמות במאה ה-20 תקוע היום במעגל אינסופי של סבבים מול חמאס? המערב ידע בעבר איך להגיע להכרעות אמיתיות, איך לסיים מלחמות, ולא רק איך לנהל אותם. בשני מפגשי זום מיוחדים, ב10 וב-17 ביוני, בשעה 8:30, אני אחשוף את סודות ההכרעה המערביים שנשכחו, ואיך אנחנו יכולים לגלות אותם מחדש. הרשמה חינמית בלינק שבתיאור הפרק, אל תפספסו. בקליפת אגוז, השיטה, מה שהיא עושה, היא בעצם חוזרת באופן מודרך ובאופן נכון לאירוע שרובנו מדחיקים אותו ולא מדברים עליו, ומבצעים עיבוד בעין לאירוע הטראומטי על מנת להפוך את העיקוב למישור, כדי שלא יתפתחו בנפש שלנו כל מיני תוצרי לוואי של הטראומה. על מנת שהטראומה לא תתקבע לפוסט טראומה ולדברים אחרים, שיטת EMDR היא מומלצת בחום בתור אחד שאני מטופל בה. אגב, השגריר הכי גדול של היום זה יזהר דוד, רכז השב"כ. כן? כן. הוא גם, יש לו פרויקט, יש לו את הווילה שהוא גם דוחף חזק. אבל הוא עובד עם חיילים משוחררים ומילואימניקים, אני דוחף שיטפלו בזה במישור האזרחי. אז נגיד חייל משוחרר או מילואימניק שהוא מרגיש שטיפול לא יזיק לו והוא רוצה דווקא את הטיפול הזה, אז פונים אליו? כן, הוא יכול לפנות אליו, הוא יכול לחפש אותו, ולדעתי הוא ה-go to guy שלו. וגם שיראל טופלה בשיטה הזאת? לצערי לא. לצערי לא, ניסיתי ודחפתי לטפל כמה שיותר, ניסיתי בעצם לדחוף אותה, אין הרבה מטפלים בשיטה הזאת במדינת ישראל, שלא לדבר באזור השרון, וניסיתי לסייע לה בדרכים אחרות, בין אם זה טיפול פסיכולוגי, גם לשבת ולדבר עם פסיכולוג, זה פורק, זה משחרר, ולא הצלחתי לצערי. ושיראל, אחרי שעשינו את המפגש יחד עם רמו, דחפתי את ההורים שלי שיפנו לביטוח לאומי. לאחר שהם פנו לביטוח לאומי, הם קיבלו את נוהל חרדה מורחב. חייב לציין שביטוח לאומי לאחר השביעי הרחיב את הנוהל חרדה מ-12 טיפולים ל-36 טיפולים עבור שורדי הנובה. מקבלים מה, כאילו איזה קופון? איך זה עובד? זה ברגע שאתה מגיע ואתה מוכיח שהיית בנובה, אתה בעצם מקבל, הם מפנים אותך לגורמי מקצוע, למטפלים ספקים של ביטוח לאומי, ואתה עושה סשן של 36 טיפולים, טיפולים פסיכולוגיים,
לאחר מכן, כל התיק שלך מועבר למחלקת הרווחה במועצה המוניציפלית לרשות המוניציפלית. לא, אבל נגיד קיבלתי את הנוהל הזה או משהו זה, אז אני פונה לכל פסיכולוג שאני רוצה ואני לא, אתה מקבל רשימת ספקים של ביטוח לאומי, שהם פסיכולוגים בעצם שנותנים שירותים לביטוח לאומי, על מנת שאתה לא תשלם שקל. הבנתי, אבל בטח יש תורים ארוכים, לא? בנוהל חרדה אין הרבה, לא היה תורים. לוקח בטח כי הם גייסו, לאחר השביעי הם גייסו כמות די משמעותית של פסיכולוגים. היום זה חזר לשגרה, מה שנקרא במרכאות, שיש זמני המתנה ארוכים, אבל אחד מהצעדים שעשינו, אני וחברותיי לצוות חופשייה, זה להעלות את מספר הפסיכולוגים שעובדים בשירות הציבורי, כלומר להביא עוד אנשים מהפקולטות ומהמגזר הפרטי, ולומר להם, חבר'ה, אנחנו מעלים את השכר, בואו לעבוד בשירות הפסיכולוגי הציבורי. ברגע שהסתיים הנוהל חרדה מורחב, שיראל הופנתה לליווי על ידי עובד סוציאלי מטעם הרשות המוניציפלית של... כמה חודשים זה? נגיד 36 טיפולים? 36 טיפולים, טיפול אחד בשבוע, זה יוצא בסביבות חצי שנה? אפילו יותר? בערך חצי שנה, אבל במקרה של שיראל היא לקחה פעמיים בשבוע, זה יוצא 3 חודשים. אז ב3 חודשים הראשונים היא קיבלה גם את הליווי הפסיכולוגי, וגם את הליווי של העובד הסוציאלי. לאחר 3 חודשים היה את הליווי של העובד הסוציאלי בלבד, ששוב, אני אומר, ליווי של עובד סוציאלי, שיראל הייתה עם אותו עובד סוציאלי 24/7. כלומר, היא הייתה מגיעה אליו בבוקר, והייתה עוזרת לו בין אם זה לתייק ניירת, בין אם זה תוך כדי השיחות איתה. זה כאילו כמו שמגיעים לעבודה, אז מגיעים ללשכת הרווחה. כמו שמגיעים לעבודה. וזה דבר מקובל, כאילו אני הייתי בטוח, שוב דיברנו מקודם, שאתה מגיע לאיזשהו טיפול, וזהו, וכאילו אתה מגיע להיות מטופל, אתה לא מגיע עכשיו לסוג של נקרא לזה ריפוי בעיסוק, טוב בוא נעסיק אותך רגע שתצא מהמיטה, תצא מהבית, שיהיה לך סדר יום. במקרה של שיראל זה היה אחרת, כי שיראל לא הייתה רגילה לשבת ולדבר על עצמה, היא הייתה רגילה גם לעשות דברים. אז אחת מהדרכים להגיע אליה, שהיא תיפתח, היה באמת כל העניין שאוקיי, בואי תעזרי לי, בואי תהיי איתי, בואי תרגישי שאת עושה דברים משמעותיים, ודרך העבודה הזאת והיצירה שלך והתפוקה שאת בעצם עושה, ככה אני אצליח לסייע לך. ובאמת היה ליווי מאוד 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 משמעותי ומאוד מאוד אפקטיבי, כי באמת ראינו את שיראל בסקלת ריפוי, לא לומר אקספוננציאלית, אבל כן בסקלת ריפוי שהיא הצליחה. אמרת לי גם שהיא חזרה בעצם לסוג של לתפקוד של העסק שלה, הייתה עצמאית. זה לא דבר קל לעסק, זה לא ללכת לעבודה, לעשות מה שהבוס אומר, לחזור הביתה. חלק מהחזרה לשגרה שלה הייתה באמת לחזור לאהבה שלה, האהבה שלה הייתה ליצור תכשיטים, היה לה עסק, SAJ, שיראל גולן SGJ, שיראל גולן ג'ולרי. וזה אחד האהבות הכי גדולות שלה היו. היא הייתה גם מגיעה למסיבות, לכל המסיבות, והיא הייתה פותחת דוכנים של היצירות שלה. וחלק מהריפוי היה החזרה לצורפות, בעצם החזרה לתכשיטנות. והיא הצליחה לאט לאט לחזור לעצמה, גם יחד עם העובד הסוציאלי, שפה באמת זה חובה להזכיר את השם שלו, קוראים לו אלמוג, והוא
אלמוג חושן, והוא אדם מדהים, וצריך לעזור, והוא צריך, אני לא, לצערי לא זכיתי לפגוש אותו עדיין, כי הוא עדיין במילואים, אבל כשהוא יחזור, חיבוק ענק ממני הוא יקבל. ולאחר ששיראל הצליחה איכשהו לחזור לעצמה, היא מדי פעם הייתה מכניסה את עצמה לאשפוז, מה שנקרא מרצון, בבית חולים לבריאות הנפש בפרדסיה. זה לא פעם ראשונה, לא פעם שנייה, היא הכניסה את עצמה היו מספר סשנים של אשפוזים, לפעמים יום, לפעמים יומיים, ובאמצע יוני 2024, היא נכנסה בחיוכים וצחקה עם הצוות הרפואי, והייתה באמת מבסוטה על החיים. בלילה... נכנסה שוב לאשפוז. הכניסה את עצמה שוב לאשפוז. אבל אם זה הכל חיוכים, אז למה להיכנס, מה זה נותן? היא הרגישה תחושת מחנק. היא הרגישה שהכל, כמה שהיא מצליחה והכל טוב ויפה, היא הרגישה שהיא לא מצליחה, שקשה לה, והיא צריכה עזרה רפואית. והיא לקחה את עצמה לאשפוז מרצון, ונכנסה לבית חולים לב השרון בפרדסיה. ובלילה הראשון הכל עבר על מי מנוחות, עד שהיא שמעה שיחת מסדרון בין שני אחים, שבמקרה הם דוברי השפה הערבית, מה שהדליק לטריגר לשביעי ב, והיא קמה בהתקף חרדה מאוד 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 קשה, וכתוצאה מהאירוע שהיה באותו לילה, היא קיבלה רגרסיה מאוד מאוד קשה. באותו רגע. היא לא רצתה לא לחזור לשם, היא לא רצתה לצאת מהבית, היא לא רצתה לחזור חזרה למטפל הפסיכולוגי, לטיפולים הפסיכולוגיים שלה, היא לא רצתה, היא פשוט הלכה והתחילה לחבות. היא הייתה עד לאותו רגע, הייתה מגיעה פעם בשבוע למפגש של כל שורדי הנובה, מטעם עמותת קהילת שבט הנובה, במתחם ארנה בהרצליה. גם לזה היא לא הייתה מגיעה, לאחר אותו אירוע. כלומר, במהלך 3 חודשים, גם אמא שלי וגם אלמוג ניסו לדחוף אותה שתעלה, כמו שהיה לפני כן, רק שעכשיו זה היה הרבה יותר קשה, כי היא נכנסה לרגרסיה. כל פעם שדיברו איתה על טיפול כזה או אחר, מיד החזיר אותה חזרה לאותו אירוע, שהיא פשוט ננעלה ולא רצתה. עוד נדבך לכל העניין הזה, ב-17/9 היה את מבצע הביפרים. אלמוג קיבל צו 8, העובד הסוציאלי קיבל צו 8, והוא הוקפץ למילואים. הוא אפילו לא הספיק להרים טלפון לאמא שלי ולשיראל ולעדכן אותם על כך שהוא נוסע למילואים, והוא הוקפץ. ויום לאחר מכן, ב-18, העובדת הסוציאלית שהוא החליף בחופשת לידה, בדיעבד התברר שהוא החליף אותה לחופשת לידה, יצרה קשר עם אמי, ושאלה אותה, בואי תספרי על שיראל. ואמא שלי אומרת, רגע, את לא יודעת את כל הסיפור, שאלמוג היה איתה כמעט מהרגע הראשון, יש לו את כל החומר. יום הוא היה איתה. יום הוא היה איתה. לא הייתה חפיפה ב100% בין אלמוג לבין העובדת הסוציאלית שחזרה מחופשת לידה, והקש ששבר את גב הגמל מבחינת אמא שלי, היה הבקשה של העובדת הסוציאלית שחזרה מחופשת לידה, ששיראל תגיע למשרדים של מחלקת הרווחה, על מנת לחתום על איזשהו טופס בירוקרטי שמתיר, שבעצם שיראל, בגלל שהיא בגירה, שהיא מאפשרת לעובדת הסוציאלית החדשה לעבוד מולה. וההתעקשות על ההליך הבירוקרטי הזה הרתיח את אמא שלי, ואמא שלי אמרה לה משפט אחד, מה את רוצה שהיא תתאבד? היא תתאבד.
היא צריכה ליווי. מה את רוצה? שאף אחד, כאילו, אם אתם לא מתייחסים אליה, היא תתאבד. וזה היה ב-18/9. ב-19/9 מנהלת המחלקה בכבודה ועצמה יצרה קשר טלפוני עם אמא שלי ואמרה לה, תקשיבי, יש נוהל שצריך ושירל צריכה להגיע, ואמא שלי אמרה לה, תקשיבי, שירל לא תגיע, היא לא יכולה להגיע, אתם רוצים תבואו אליה? לא, אנחנו לא מגיעים, וככה הסתיימה השיחה. ב-20/9 שירל כבר ביצעה את הניסיון אובדנות הראשון שלה, על ידי נטילת מנת יתר של כדורי ליתיום. ועשה את זה מול הפנים של אמא שלך. ומול הפנים של אמא שלי, בדיוק. אני אגיד משהו, אני לא יודע אם זה נכון לגבי שירל, אבל ודאי משהו שהוא שכיח, שהרבה פעמים ניסיונות התאבדות, בטח על ידי כדורים, בטח שזה קורה שוב מול פנים של מישהו אחר, זה זעקה מוגברת לתשומת לב, זעקה לעזרה, למה שזה לא יהיה, אני לא אגיד שזה לא באמת, זה זעקה לידי מעשה, והרבה פעמים גם, עכשיו אפילו ברוב המוחלט של המקרים, אם זה ניסיון התאבדות מהסגנון הזה של כדורים, זה הרבה פעמים באמת מצליחים להציל, וגם אין נזק ללב או למוח או לדברים כאלה. מטפלים בזה מיד, פשוט רצים למיון, שוטפים קיבה. רצים למיון, שוטפים קיבה, מערבים גורם של בריאות הנפש של בית החולים. מה קרה במקרה של שירל? מה שקרה במקרה של שירל זה שברגע שאימא שלי ראתה אותה לוקחת את המנת יתר של כדורי הליתיום, היא מיד לקחה אותה, פינתה אותה לבית חולים מאיר, עשו לה שטיפת קיבה, השפזו אותה ליומיים, ושחררו אותה. או שמבחינה קלינית הכל בסדר, שחררו אותה. מה עם בריאות הנפש? לא היה מעורב שום גורם של בריאות הנפש, לא של בית החולים, בטח ובטח לא של משרד הבריאות, ובטח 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 לא של בית החולים לב השרון, שהוא היה בעצם גורם בריאות הנפש הראשוני שטיפל בה. ומאותו רגע, שזה היה ב-22/9, במשך חודש, אף אחד לא הסתכל עליה, אף אחד לא דיבר איתה, אף אחד לא שאל על שירל, היא מה שנקרא מבחינת המערכת נעלמה מהרדאר. מבחינת הרווחה? כלום. לא רווחה. דיווחתם להם? ההורים שלי ניסו לפנות אליהם, אמרו להם, תקשיבו, אף אחד לא מתייחס, אף אחד לא קיבלו שום מענה. כלום. כאילו, שירל הוזנחה. מה לגבי אשפוז, אולי לא בכפייה, אני לא יודע, אשפוז שההורים יוכלו ליזום מול פרדסיה, מול בית חולים לב השרון. כן, אבל קראת לזה משהו אחר. בית חולים לב השרון הוא נמצא בפרדסיה, תושבי האזור קוראים לו פרדסיה. לא, אני מתכוון, אמרתי לחולל נפש, אמרת משהו אחר. בריאות הנפש. אוקיי. ובטווח הזה של החודש, בעצם 122/9 עד יום מותה, ההורים שלי ניסו לפנות אפילו לכפר איזון, שהבעלים שלו אפילו בא אליה והציע לה, אני מוכן שתבואי בחינם, רק תבואי. מה זה כפר איזון? כפר איזון זה מקום שבעצם זה טיפול פסיכולוגי אינטנסיבי, אבל באווירה פתוחה. כלומר, בשונה מבית חולים, שבית חולים כולם עם חלוקים לבנים, ויש סדר יום מאוד מאוד משמעותי, שאם אתה חורג ממנו אז אוי ובוי לך וכולי, ואתה צריך להיות כל היום בחדר שלך, אז כפר איזון זה מקום שנבנה באזור קיסריה, ליד הים, מקום פתוח, אמנם מגודר ואין אפשרות לצאת מהכפר עצמו במהלך הטיפול, אבל אתה מלווה שם 24/7 על ידי פסיכולוגים ופסיכיאטרים, ויש לך כל מיני סדנאות שעוזרים לך ומטפלים בך, ובאמת כולם שם על מנת לסייע לך. אבל שירל, בגלל אותו אירוע שהיה ביוני, בבית חולים לב השרון בפרדסיה, היא בעצם נכנסה לרגרסיה ולא רצתה לשמוע על כלום ושום דבר.
במצב כזה אפשר, סתם אני אומר, תיאורטית, ברור שלשיראל זה כבר לא יעזור, אבל אולי למישהו מהמאזינים, אפשר לקחת את הבן אדם, להגיד לו, תבוא, או להרים טלפון, נגיד נגיד למד"א או משהו כזה, וחברים, היא צריכה להגיע כרגע לבית חולים לבריאות הנפש, ושידאגו לה. כאילו, אם אתה רואה מישהו במצב הרסני שפוגע בעצמו, שהוא באיזה... זה קצת בעייתי, כי יש את העניין של האם הוא בגיר או קטין. אם הוא קטין, אז ההורים יכולים להכניס אותו בלי לחשוב פעמיים. אבל ברגע שאדם, אתה רואה, וגם הסביבה רואה, שהוא הולך בעצם להזיק לעצמו, ואין שום גורם מקצועי שלוקח, אומר, רגע, בואו, אין בעיה, בשמחה תביאו אותו, יש את כל התהליך של אפוטרופוסות. וגם זה, הליך של אפוטרופוסות במעמד של אדם שהוא עלול להזיק לעצמו, אז אני חושב שהמדינה צריכה לקצר תהליכים ולחסוך תהליכים בעצם, שגם הסנגוריה, אתה יודע מה, גם הסנגוריה הציבורית צריכה להיכנס לתוך התמונה, מהסיבה הפשוטה שהפרקליטות / הסנגוריה הציבורית יוכלו לסייע לאותן משפחות שיש להם ילד שהוא בגיר, והם לא יכולות להכניס אותו בכפייה, כי צריך עליו אפוטרופוסות. וברגע שאתה נותן את האפוטרופוסות, אז אתה מכניס אותו לכפייה, גם לתת את הצו הזה כצו זמני. לא יודע, לשבוע, לחודש, שהוא יהיה זמני. העיקר לתת את היכולת החוקית, לתת להורים את היכולת החוקית, להכניס את הבן או הבת שלהם, למוסד טיפולי כזה או אחר, בעל כורחו. הבנתי, כי כרגע זה לא... כרגע זה לא עובד, כרגע זה לא קורה. הבנתי, אז ההורים רואים אותה בעצם מאז 20 לספטמבר, באיזו הידרדרות מאוד קשה. היא מאושפזת, שוב ליומיים, בבית חולים, שטיפת קיבה. מבחינה של בריאות הנפש, מה קורה? מבחינה של בריאות הנפש, המצב שלה רק הולך ומדרדר. ואמא שלי ליוותה אותה 24/7, באמת, הייתה איתה צמוד כל התקופה, מיוני, אמא שלי עוד הרבה לפני כן, אמא שלי הייתה, היא יצאה לפנסיה מוקדמת, והיא ליוותה אותה ממש, עקב בצד אגודל, ישנה איתה ביחד במיטה, הלכה איתה ביחד לטיולים, יצאה איתה קצת מהבית, לכל מקום שההורים שלי היו מטיילים, ההורים שלי כל ראש חודש נהגו לעשות טיולים לקברי צדיקים, גם בשיא המלחמה בצפון הם נסעו לקברות צדיקים בצפון, ושיראל הייתה איתם. ושיראל הייתה איתם כל הזמן, גם לירושלים וגם לחברון וגם לכל מיני מקומות. שיראל הייתה עם ההורים שלי צמוד 24/7. ואז הגיע חג סוכות האחרון. ובחג הסוכות האחרון הגעתי להורים שלי, וישבנו, וצחוק הגורל, אחי עם פוסט-טראומה מהצבא, אני עם פוסט-טראומה משומר חומות, ושיראל עם פוסט-טראומה מהשביעי ב. ישבנו שלושתנו, יחד עם ההורים שלי, ופתחנו פורום פוסט-טראומה של משפחת גולן. וזאת הייתה בעצם הפעם האחרונה שפגשתי את שיראל, היא כבר הייתה כבויה, מהעיניים שלה... רגע, בלי רצית לדבר איתכם? ישבנו שלושתנו, אני, שיראל, אחי וההורים שלי, ישבנו ודיברנו ושיתפנו, ובאמת ראינו שכאילו יש על מה לדבר, אבל משהו בעיניים שלה סימן הצילו, סימן אני על 5% סוללה, מה שנקרא. ונפרדתי ממנה כשחיבקתי אותה, ונתתי לה נשיקה במצח, ואמרתי לה, הכל יהיה בסדר, אני מבטיח לך, ותפני אליי, כל מה שצריך, דברי איתי, אני פה.
ואפילו הצעתי לה לבוא אלינו לחולון, במהלך חול המועד, כדי קצת להתאוורר, לשחק עם הבת שלי ולהתעודד. 3 ימים לאחר מכן, אני ואשתי והבת שלי, בקניון שבעת הכוכבים בהרצליה. מתוקף תפקידי כחובש, אז אני מחובר לכל הקבוצות וואטסאפ של החובשים והעזרה הראשונה, ואז אני מקבל הודעה מחבר. מושב פורת, שורדת נובה, X במקום. ניסיון אובדנות, X במקום. הרמתי טלפון אליו, כי אני יודע כמה שורדי נובה יש במושב, יש 2, יש את אחותי ואת בדודה שלנו, מדרגה שלישית, ומיד הרמתי אליו טלפון, אמרתי לו, היא בת 22? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, אחי, זאת אחותי. דממה הייתה על הקו. מאותו רגע, אספתי את אשתי ואת הבת שלי, ולדעתי נסעתי על 200 קמ"ש. מהרצליה ועד למושב, לדעתי נסעתי על 150-200 קמ"ש. לא ראיתי כלום, ראיית צינור, רק כדי להגיע לשם. הגעתי לשם, שירל כבר לא הייתה שם, היו שם המשטרה ומד"א, ובעצם חיכו להורים שלי. ההורים שלי חזרו מירושלים, לאחר ברכת הכהנים המסורתית, ששירל אגב הייתה אמורה להצטרף אליהם, אבל ערב לפני כן היא באה אליהם ואמרה להם, אני רוצה להמשיך לישון, תלכו, תהנו, תבלו. וכשהבנתי מה קרה, אז ניסיתי כמה שיותר, שוב, חלק מהטיפול ב-EMDR, יש דבר כזה שנקרא קרקוע. ואני פשוט עשיתי קרקוע תרתי משמע, הלכתי לחממות של ההורים שלי, התיישבתי על האדמה, ופשוט תחבתי את ידיי ברגבי האדמה, על מנת להרגיש שאני כאן, ולעשות לעצמי קרקוע, עם נשימות. רגע, מה זה קרקוע בלי קשר לחממות? קרקוע זה כשאתה מרגיש שאתה בהתקף חרדה, בכלל, אגב, זה לא קשור האם אתה עם פוסט-טראומה או לא פוסט-טראומה. לא, אני שואל אותך לא רק סקרנות עליך, אני רוצה ללמד את טכניקה. בדיוק, זה פשוט לשים את הידיים על הברכיים, ולחוות לחוש את הידיים על הברכיים, נעות שהידיים ינועו על הברכיים במחזוריות, תוך כדי תרגול נשימות. לנשום מהאף, לשאוף מהפה, ולעצום עיניים. ככה אתה בעצם מנתק חוש, יש 3 חושים תקשורתיים, שזה ראייה, מישוש ושמיעה. אתה בעצם מנתק את אחד מהחושים, הראייה, בכך שאתה עוצם את העיניים. ברגע שאתה מתרגל נשימות, אז חוש השמיעה שלך, אתה לא משתמש בו ב100%. אתה שומע את הנשימות. אתה שומע את הנשימות, בדיוק. וחוש המישוש, שהוא נכנס לעבודה. ברגע שאתה עושה את התהליך הזה, אתה בעצם יוצר לעצמך תהליך של הרגעה עצמית, נקרא לזה ככה. אתה בעצם, ברגע once אתה מתחיל לחוות התקף או אירוע של חרדה כזה או אחר, חלק מהמנגנון של ה-freeze, fight or flight, זה לעשות מניפולציה למנגנון הזה. המניפולציה למנגנון הזה זה הקרקוע. ברגע שאתה מצליח לעשות לעצמך קרקוע בזמן התקף או בזמן חרדה, הצלחת. מה אתה הרגשת באותו רגע שהיית צריך את הקרקוע? כאילו, לאיזה תחושה הקרקוע עובר? כשאתה מתחיל להרגיש חרדה, אני בעצמי, בגלל שאני עם פוסט-טראומה ואני מטופל, אז אני די מתורגל כבר ואני מיומן. ברגע שאתה מתחיל להרגיש קוצר נשימה, שאתה מתחיל סוג של אילפון, כאילו לפני שאתה מתעלף, אתה מתחיל להרגיש שאתה
יש לך קוצר נשימה, הסביבה, אתה מתחיל לראות מטושטש, אתה מתחיל לאבד הבנה, כאילו מה לעזאזל קורה פה, באותו רגע, שב, תעשה לעצמך קרקוע, ולא שום דבר אחר. לא להתבייש, לשב. לא להתבייש, שב, תעשה לעצמך קרקוע, דקה, 2, אצלי אני יכול להגיד שאחרי חצי דקה זה עובר הלאה, אבל דקה, 2, כמה זמן שאתה מרגיש, ופשוט תמשיך הלאה. והכלי הזה הוא כלי מאוד מאוד יעיל מצד אחד, מצד שני גם מאוד מאוד פשוט, הוא לא מצריך לא אמצעים, רק ידיים ונשימות, סתו. ולאחר המקרה של שיראל בעצם התחלתי להיאבק מהפן הציבורי, שלא יהיה שיראל גולן 2. ואני באחד הפעמים אמרתי משפט שאני הפך להיות המנטרה שלי. מה שמקרה איציק סעידיאן עשה לאגף השיקום במשרד הביטחון, כך גם מקרה שיראל גולן אמור וצריך לעשות לכל מערך בריאות הנפש הציבורית במדינת ישראל. האמת היא, אני חושב שהיו הרבה מתאבדים משורדי הנובה. יש המון הערכות. יש המון הערכות. אף אחד לא יודע לומר את המספר המדויק. אני שמעתי על המון מקרים. אף אחד לא יודע לומר את המספר המדויק. כמה מתוך שורדי הנובה שמו קץ לחייהם. יש המון הערכות. חלק אומרים 50 פלוס, חלק אומרים 80 פלוס. אני לא יודע לומר את המספר המדויק. אני כן יכול לומר שלאחר המקרה של שיראל, ולאחר בעצם העבודה שלנו כצוות חופשייה, משרד הבריאות מינה בקרית אובדנות בתוך משרד הבריאות, שמה שהיא עושה בעצם, היא בעצם עוברת על כל תעודות הפטירה ועל כל התיקים הרפואיים בעבר, ובעצם עושה טיוב נתונים על מנת שנוכל לומר כמה מתוך שורדי הנובה לצורך העניין שמו קץ לחייהם. זהו, כי שיראל לא הראשונה. שיראל לא הראשונה, אני די בטוח בזה. שיראל היא המקרה הראשון שהגיע לחזית התקשורת, כי אני, ושכמותי, לא נתנו לזה בעצם, לגבוע, מה שנקרא. אתה יודע, הרבה פעמים לגבי דברים יש איזה הייפ תקשורתי בהתחלה, נגיד סביב סוכות, בטח היה הייפ תקשורתי מטורף, ואז אחר כך אפס. כאילו לא אתה, אבל אתה הצלחת לפרוץ את האפס הזה, אבל אתה פונה, תקשיב, אנחנו לא מתעסקים בזה כרגע, עד הפעם הבאה, כאילו, טוב שתהיה הזכרה לדבר איתנו. משהו, נכון? בטח כזה, צריך איזשהו אירוע, זה הבעיה באקטואליה, שצריך בדרך כלל אירוע שהוא טריגר, כאילו אחרת אי אפשר להביא סתם out of the blue מקרה אובדנות נובה. תראה, המקרה של שיראל היה טרגי בכמה מישורים. זה בעצם פתח, א', זאת פעם ראשונה שמשפחה של בחורה צעירה ששמה קץ לחייה, באה ומדברת ללא בושה. יש את העניין עדיין שלנו כחברה מערבית, ברגע שבעצם זה משלב שני טאבו. אחד זה עניין ההתאבדויות, ושתיים זה עניין בריאות הנפש. כלומר, אנחנו כחברה מערבית מעדיפים כמה שפחות לדבר על אובדנות, כמה שפחות לדבר על בריאות הנפש, או כל מה שקורה מאחורי כתליהם של בתי החולים לבריאות הנפש. גם בתי הסוהר מבחינתנו כחברה מערבית זה אקס-טריטוריה, ומה שהולך שם לא מעניין אותנו, זה רחוק, זה לא קשור אלינו. כן, האמת היא, דרך כלל שתדעו, המרכזים הטיפוליים האלה, לא משנה אם זה פרדסיה או בשיבה יש, גאה, כל מיני, אפשר לבקר שם. כאילו נגיד אתם הולכים לבקר, לא יודע, זה יולדת, איזה משהו, זה, אתם רוצים להבין רגע מה קורה שם באקס-טריטוריה, זה פתוח, אפשר להיכנס, בלי להגיד כלום לאף אחד. מאחורי הדלתות האלה לא שוכנים אנשים עם תלת ראשי. לא, זה כמו שאתה יכול להיכנס. כמו שאתה נכנס לחדר מיון, לצורך העניין, בהדסה עין כרם, או שאתה נכנס לפנימית, נכון? אפשר,
נכון. לרוב, דרך אגב, לרוב גם... יש גם שעות ביקור. הייתי כמה פעמים, כן, ודאי, רק בשעות ביקור. כן. לרוב גם עושים דברים נחמדים יחסית, פתאום עושים סדנת סידור פרחים, והם עושים איזה מעגל טופים, ועושים כל מיני, יש שם, זה המקום, חוץ מזה שאנשים שבמצוקה, זה המקום הכי נחמד מבחינה של פעילויות בבית חולים. אין הבדל בין חולה במחלקה אונקולוגית, לבין חולה במחלקת בריאות הנפש. וזה משהו שחייבים לשנות את התודעה שלנו כחברה מערבית. כן, מה אבל בואו ככה נביא את זה לפתרונות, סיכום, הצעות שלך. למה אתם חותרים, הפורום חופשי, סליחה, לא פורום. צוות חופשי. למה אתם חותרים ואולי מה הציבור צריך לדעת בשביל שאם הוא רואה מקרים כאלה בלי קשר לנובה, עם קשר לנובה, פוסט טראומה אחרת. אנחנו מתמקדים בעיקר בשורדי המסיבות, בעצם בעיקר בשורדי הנובה. אנחנו אומרים דבר כזה, שורדי הנובה לא... המספר שלהם לא יגדל. יש כמות מסוימת של צעירים וצעירות, שהם סדר גודל של 3,800 פלוס מינוס, שאם המדינה ככלל, לא, המדינה וגורמי המקצוע של מדינת ישראל לא ישכילו להפנים שהם צריכים טיפול משמעותי עכשיו, אנחנו כחברה נשלם על זה עוד 5, 10 ו-15 שנים. כי אם הם עכשיו לא יקבלו את הטיפול המשמעותי שאנחנו מדברים עליו, אז הם יפלו להיות נטל על החברה, וכולנו נשלם את הקצבאות שהם יאלצו לקבל. הם לא צריכים טיפול לאורך כל החיים? או לאורך תקופות ארוכות? א', רוב הסיכויים שכרגע הם יצטרכו טיפול רפואי לאורך כל החיים. כי מה שקורה במצבים של טראומה ופוסט-טראומה, זה שלאחר שנה שהטראומה לא מטופלת, הפוסט-טראומה מתקבעת, ואז קשה מאוד לצאת מזה. אבל אפשר לחיות יחד עם הפוסט-טראומה. וברגע שנותנים את השוק, נקרא לזה ככה, את השוק, את 100% טיפול בפעם הראשונה, אחר כך יהיה אפשר לחיות, מה שנקרא, לחיות עם המחלה. וצריך, אני וחברותיי לצוות חופשי, צריכים לעשות, אנחנו עושים הכל על מנת שהמדינה תסייע לאותם 4,000 שורדים. זה המון אנשים. זה המון אנשים, אבל זה טיפה בים. כי מאחורי אותם 4,000 אנשים, יש משפחות, יש הורים, יש אחים, יש בני זוג, בני ובנות זוג, שאם המדינה ככלל וגורמי המקצוע במדינת ישראל בפרט לא יתעוררו ולא יעשו הכל על מנת לסייע להם, אז הכל נופל, כל הנטל נופל על המשפחות. כן, וחוץ מהמדינה, המדינה אולי צריכה לעשות יותר, בוודאי מה שקרה איתכם, חופשת לידה והמילואים תוך כדי וזה, אני לא אגיד שזה מקרה הכי חריג, אולי זה אפילו לא חריג בכלל, שיצאו חופשת לידה ואז צריך שוב לחתום על טופס וכל מיני משפטנים שצריכים להתעורר על עצמם ולהבין שלפעמים, או בדרך כלל, המשפטיזציה הזאת, ואנשים לא יודעים שאפשר לחתום היום על מסמכים מרחוק. נכון. ואפשר לחתום, אני אומר את זה כעורך דין, אפשר לחתום, בסדר? נגיד עכשיו פה כתוב, אייל גולן, נגיד עכשיו, אייל גולן צריך לחתום בטופס, אני מראה את זה המצלמה שלי. אני יכול, אם יש לי את הבנק שולח לך אפשרות. אני מסביר רגע, כעורך דין, חוקית, אם כתוב פה אייל גולן, ואתה לא פה, אבל אתה נתת לי אישור לחתום, אמרת לי, תמיר, תחתום. בשיחת וידאו, לא בשיחת וידאו, נתת לי אישור, כל הדברים שקשורים לעסקת נדל"ן הזאת, לא, עסקת נדל"ן זה משהו מיוחד, לא משנה. כל הדברים שקשורים לזה, תחתום. לא מרחוק, אני בא ועושה בית, בשם, עושה סלש, ואז חותם את החתימה שלי, זאת החתימה שלי, לא שלך. עכשיו, זה חוקי לחלוטין. חתמתי בשמך. אם אמא שלך אולי הייתה מכירה את הדבר הזה, או עובדים סוציאליים היו אומרים, תבדקי איתה, תעלי אותה לקו, אולי את יכולה לחתום בשמה, או ייפוי כוח מתמשך, יש בהרבה מקרים, סתם ברגעים טובים של אותם אנשים שחולים, אפשר להחתים אותם על ייפוי כוח מתמשך, שאפשר
לא, זה לא אפוטרופוסות, אבל זה מאוד מאוד דומה. זה מאפשר באמת את האפשרות לפעול בשם מישהו אחר, גם או בניגוד לרצונו, או בהיעדר הסכמתו, כי הוא כרגע עכשיו באיזה התקף, ודברים המשפטים הקטנים האלה מאוד חשובים. נכון, אני מסכים איתך לגמרי, זה גם משהו שצריך לעלות על הפרק. בכלל, כל המשפטיזציה העודפת, היא במקום לסייע לאנשים, היא מקשה על החיים. ואנחנו פה כדי לעשות סוג של שינוי קל, נקרא לזה ככה, ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נצליח. ואתה יודע, לפני מספר חודשים ניסיתי לדחוף ולעבוד, ולא הרגשתי שאני עושה משמעות, ועד שבאחד הפעמים זומנתי לכנס עם שר הבריאות ואשת נשיא המדינה ופרופסור חזי לוי ואנוכי. ולאחר אותו כנס הרגשתי שבאותו כנס הרגשתי שאם לפני מספר חודשים לפני כן הגעתי לגשר הפיקוד של נושאת המטוסים שנקראת מדינת ישראל וסובבתי את ההגה 2 קליקים ימינה, באותו כנס הרגשתי שכל נושאת המטוסים מתחילה לנוע לאותו כיוון. ואני... למה? מה היה האירוע? כי זה היה הפעם הראשונה ששר הבריאות היה נוכח, כל הזמן נפגשתי עם גורמי המקצוע במשרד הבריאות, עם ראש מערך בריאות הנפש במשרד הבריאות, עם הסגנית שלו, עם פקידים. הם הבוסים האמיתיים אבל? כן, אבל בסופו של דבר נפגשתי עם הפקידים. ופעם ראשונה כשנפגשתי עם השר, לכשלעצמו, ועוד המון כתבי בריאות, בדיוק, מכל גווני הקשת הפוליטית, זה לא קשור ימין, שמאל, זה, באמת הרגשתי את השינוי, ששמה אני מתחיל, שהתחלתי אותו כבר ב-20/10, בערב, בשיחת טלפון עם כתב של אחד העיתונים שפנה אליי והתראיינתי אצלו, גם זה בגלל שאחותי אמרה לו שהדובר של המשפחה זה אייל, ולך ודבר איתו. טוב, אז ממש לסיום, בוא ניתן רשימה של ארגונים, אנשים שיכולים לעזור בכל מיני מקרים, פשוט תשמרו את זה לכל מקרה שלא יהיה, אם אין לכם את הקשרים המתאימים, אתם לא יודעים בדיוק למי לפנות, אין תור לפסיכיאטר, אין תור לפסיכולוג, בעיות עם ביטוח לאומי, לא יודע מה. בוא ניתן קצת כתובות. אז קודם כל לכל שורדי הנובה שהם זקוקים לסיוע, יכולים לפנות בהודעה, לחפש אותי ברשתות. אייל גולן, לא הזמר. ולשלוח לי הודעה יחד עם המספר טלפון, ואני אצרף אותם לקבוצות שלנו. זה 1. 2, אם אתם מרגישים שאתם זקוקים לסיוע, אפילו שיחת טלפון, יש את העמותות, את נטל, יש את ערן, שמאוד מאוד עוזרים, יש את עמותת משה, שמסייעת למשפחות שעברו מקרה אובדנות, יש את עמותת בשביל החיים, שגם כמו משה, מסייעת למשפחות שעברו מקרה אובדנות, יש את עמותת לב בטוח, שגם מסייעת לאנשים שזקוקים לסיוע. יש מגוון רחב של עמותות, מגוון רחב של עולם טיפולי שמחכה לסייע. ואם אתם זקוקים לסיוע, פשוט הצעד הראשון, החכם והנכון, זה פשוט לתפוס את האדם הכי קרוב אליכם ולשתף אותו. אל תשמרו את זה בבטן. ואם אתם בבעיה... בדיוק. גם אם זה לא בעל מקצוע, גם אם זה לא גורם מקצועי. אם אין גורם מקצועי פנוי, תתפסו אדם שאתם סומכים עליו. אם אתם דתיים זה יכול להיות הרב שלכם, אם אתם לא דתיים ואתם נשואים זה יכול להיות הבן זוג שלכם או הבן זוג שלכם, אם אתם לא נשואים זה יכול להיות החבר הכי טוב שלכם. תמיד לכל אחד מאיתנו יש את
אדם שאנחנו הכי קרובים אליו. תפסו אותו לשיחה, ופשוט תשפכו את כל, אל תשאיר, הכי חשוב לא להשאיר בלב, לא להשאיר בפנים, כי ברגע שאנחנו משאירים בפנים, הנזק רק מתגבר. כן, זה נגיד בעיקר לגברים, גברים יש להם תהינה, נכון. להשאיר בלב נכון. ולא לספר, לא לשתף, והכל נכון. הכל בסדר. זה כזה כמו, אני לא אומר שגברים הם כלבים, אני דווקא מחבב את עצמי לא מעט. כלב, הוא לא יראה שהוא במחלה, ממש עד הרגע האחרון. נכון. הוא יראה שהוא חזק, שהוא חלק מהלהקה וזה. גברים נקרא לזה יצורים מאוד של להקות. אנחנו בסדר, אנחנו אחים לנשק, הכל יהיה בסדר. אנחנו בסדר, לא יקרה לנו כלום. ואגב, אם אתם, הזכרת אחים לנשק ומילואים, אם אתם חיילים סלש מילואימניקים שמרגישים שאתם צריכים עזרה, תפנו לפרויקט הווילה של רכז השב"כ לשעבר יזהר דוד, מומלץ בחום. חוץ מזה משהו אחרון ככה לסיום? המשפחה שלי בעצם התחילה, אנחנו התחלנו לגייס תרומות להכנסת ספר תורה לעילוי נשמתה ולבניית מקווה לנשים, מקווה טהרה לנשים. לזכרה, בגלל שהיא לא זכתה להקים בית ולא זכתה להתחתן, ומקווה טהרה לנשים קלות במושב? באזור של ההורים שלי. אנחנו בעצם עושים מה שנקרא הכל לבד, לא עם עמותות ולא עם שום דבר, כי ההורים שלי ביקשו ש100% מהתרומות ייכנסו בלי תקורה. בלי תקורה, בדיוק, בלי קומישן. ולכן אנחנו מה שנקרא עקב בצד אגודל. את הפרטים נשים בתיאור הפרק. נשים בתיאור הפרק יופי, תשלח לי קישורים ונשמח לעלות. אייל גולן, תודה רבה. תודה רבה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.